אורן היקר, כשהגעתי אליך בקושי עליתי במדרגות. היום, תודה לאל, אני רץ במדרגות, וזה הכל בזכותך. כשאמרו לי, אורן, סתם סיפורים וזה, אמרתי להם, לא, אני מאמין בבן אדם הזה. ולשמחתי הרבה, יצא ככה. שהאמנתי בך, ויש שיפור של לפחות 80% בינתיים, שנשאר לי עוד טיפול אצלך. אתה מבין? עכשיו אני רץ, הולך יפה, אני חולה סרטן עוד. אני חולה סרטן, וגם נראה לי ש... תודה לאל, גם זה מתחיל להתרפות. שיהיה לך רק בריאות ותודה רבה, הסיפור הוא מדהים, ואני מבקש גם את האישור להשתמש בחומר המצולם למקומות שנצטרך. בהחלט, נשמע, שיהיה לך כל טוב. מברך אותך מקרב לב על הטיפול שנתת תודה לי. תודה רבה, אני מבקש את האישור להשתמש בחומר המצולם למקומות שנצטרך. קיבלת אישור. תודה.